רצינו היום לדבר על העניין שנקרא כיבוד הורים, אבל בפן מיוחד. יש משפט שאומר, משפט מאוד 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 חשוב, איך שאתה מתייחס להורים שלך, ככה הילדים שלך יתייחסו אליך. מבהיל, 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 מבהיל. ענק, ענק. שמרתי את המשפט הזאת כשהייתי צעיר, בחור צעיר לימים, וחשבתי שהמבוגרים אומרים את זה כי הם רוצים להפחיד אותנו, כי הם רוצים שנכבד אותם, אז הם תשמע איך אתה תתייחס להורים שלך, ככה הילדים שלך יתייחסו אליך. חשבתי שזה איזשהו תרגיל מילולי שהמבוגרים מצאו כדי לומר אותו לצעירים. מצאתי את הדברים כתובים בדברי הרב הירש. הרב הירש אומר, אתם יודעים שאצל נוח כתוב שחם ראה את ערוות אביו והלך וסיפר לשני אחיו בחוץ. מה נוח אמר לחם? ארור כנען. כנען היה הבן של חם. אומר הרב הירש, הועיל וחם זלזל בכבוד אביו, במקום לחסות על ערוות אביו, הוא הלך וסיפר את זה, אז הטיפול, העונש, יהיה ארור כנען. כמו שזלזלת, ככה יזלזלו בך הילדים שלך. וואי, וואי, חם. חם מקבל מסר שאמור ללמד אותנו. מי שמזלזל בהורים שלו, הוא מתנהג כמו חם, יהיה לו בן כנען. אם אתה מכבד את אבא שלך, ואתה מתייחס לכל מילה שלו, כן אבא, בבקשה אבא, כן אמא, מה את אומרת? אמא את מסכימה, אבא אתה מסכים. ככה הילדים שלך, הם רואים את הדוגמה האישית, איך אתה חשוב לך. אמא אמרה, אבא אמר, לא אומרים לאבא לא. זה ענק, זה ענק, זה ענק. אני זוכר שכשהייתי בחור בן 22, הייתי ממש לפני החתונה שלי, חצי שנה לפני החתונה בערך, ורציתי לנסוע לשבת לסבא שלי, סבא יהודה זכרונו לברכה. ובאתי והודעתי לאבי שיחיה, אמרתי לו, אבא, אני בחור בן 22, כן? אני עומד להתחתן, אמרת. אבא, אני רציתי לבקש ממך שאני רוצה לנסוע לשבת לסבא יהודה. להיות אצלו שבת. סבא יהודה היה המורי של הבית כנסת, הוא היה אדם רציני מאוד. ולנסוע לסבא יהודה להיות ליד תלמיד חכם, ליד אדם מורה מעם, יש הרבה הרבה היה מה ללמוד ממנו. ואבא שלי, שיחיה, אמר לי, בבקשה, לך תשאל את אמא. אמא הכוונה, אשתו, אשתו של אבי. הלכתי אליה, והיא ביקשה ממני להישאר כדי להיות עם האחים שלי הקטנים. אתם יודעים איך היה קשה לי? איך היה קשה לי? היה קשה לי מאוד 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 להיכנע. אבל השם רחם עליי וזיכה אותי להישאר בבית. כי אבא ביקש שאני אשאל, וכששאלתי אמרו לי שרוצים שאני אשאר בבית, אז נשארים בבית. ורבותיי, לא הפסדתי. כי איך שאתה תתנהג להורים שלך, ככה הילדים שלך יתנהגו אליך. איזה יסוד ענק, ענק, ענק.
רוצים לקבל ממתק? בואו. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. מה כתוב כאן? אני חושב שכתוב כאן מה שדיברנו. כבד את אביך ואת אמך, ואז הילדים שלך יכבדו אותך, כמו שאתה כיבדת את ההורים שלך, וכשיהיה לך נחת מהילדים, יאריכון ימיך. אבל מי שלא מכבד את ההורים שלו, אומר הרב הירש, גם הילדים שלו לא יכבדו אותו. ומה קורה כשהילדים לא מכבדים את אבא ואמא? ההורים אוכלים את הלב שלהם ועד מתקצרים להם החיים. לכן, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, על ידי הילדים שיכבדו גם כן אותך, כמו שאתה כיבדת את ההורים שלך. שנזכה כולנו למצווה הענקית והמתוקה הזאת של כיבוד הורים, אמן כן יהי רצון.